קהל קדוש אשדוד, היום שיעור מיוחד, ואני אומר מיוחד כי לשיעור הזה יש מסוגלויות, יש סגולות, יש סודות, שאם נשב פה בשעה הקרובה ונלמד אותם ביחד, נוכל להבין כולנו שבמה שהעם ישראל זכה, שום עם אחר אין לו. וביום הזה שיש לנו, יום הפורים, 24 שעות שיש לנו, אין כזו מתנה, אין כזה כוח, אין כזו סגולה, אין כאלה תעצומות, אין כזו גדולה כמו שיש ביום הפורים. אם יש אדם שמשהו התעכב לו עד היום, אם משהו תקוע לו עד היום, אם משהו חס ושלום, הוא צריך אפילו נס, מה שביום רגיל לא מבקשים על הניסים, כמו שאומרת הגמרא בתענית על רבא. אז רק כדי להבין את הכוח של החג הזה, שהוא יותר מכל החגים, הוא יותר מכל התורה, הוא יותר מכל הצדיקים כולם, אני אספר לכם סיפור קטן שיהיה לכם ככה להבין באוזן. יש צדיק, אחד מהתלמידים של הבבא סאלי, והוא קראו אותו רבי יחיא סנאור, רבי יחיא סנאור. הוא היה קודש קודשים. ויום אחד שהוא היה במרוקו עם הבבא סאלי, הם הלכו למקווה. כשהם הלכו למקווה, הבבא סאלי ורבי יחיא רואים צפרדעים יוצאים מהמקווה. אמר לו רבי יחיא, איך אפשר לטבול? אמר לו, אל תדאג, הקדוש ברוך הוא רוצה את הטבילה הזאת יותר מכל הטבילות. אמר לו, אבל רבנו, איך אפשר לטבול? אמר לו, תזכור, ברגע שאכניס רגלי למקווה, כל הצפרדעים יצאו. וברגע שאני אצא מהמקווה, כל הצפרדעים ייכנסו. כך היה. איך שהבבא סאלי שם את הרגל במקווה, כל הצפרדעים ברחו. נכנס, טבל. איך שהוא יצא, כל הצפרדעים נכנסו. זה היה הבבא סאלי. יצאו מהמקווה, הגיעו הביתה. בא תלמידו של רבי יחיא הקדוש, שניאור, אמר לו, רבנו, אני צריך את הרב שלך, אני צריך את הבבא סאלי. אמר לו, מה? אמר לו, אני צריך שיעשה איתי ניסים. אמר לו, בוא, אני אכנס, בוא, אברהם צדיק, בוא, כנס. נכנס, הסתכל לבבא סאלי, עצם עיניים. אמר לו, מה צדיק שלי? אמר לו, רבנו, שנים נשוי עם אשתי, אני ילדים. אני רוצה ילדים. כל אחד רוצה ילדים, אני רוצה ילדים. אשתי בצער, אין ילדים, אני רוצה ילדים. יש לי זוג כזה שאני אוהב אותם ביבנה, 20 ומה שנה נשואים, אין להם ילדים. איזה זוג, אני אוהב אותם, אהבת נפש. השיעור הזה גם בשבילהם, בשביל כל אחד. רבי יצחק, אני ישב איתו, אמר לו, תקשיב, תקשיב צדיק שלי. ככה אמר לו. אמר לו, מביט אני בך, אברהם צדיק. ודע לך, שבעולם הזה יש ארבע יסודות. אש, רוח, מים ואפר. וכנגדם יש ארבע עולמות. שם אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אמר לו, דע לך, חסר לך בשם שלך את האות יוד. אני נותן לך ממני את האות יוד מתנה. להשלים לך את מה שחסר, במה שחסר לך בעולם היצירה. אמר לו, תודה רבנו. נתן לו את היוד יוד, עשה כוונות, נתן לו את האות יוד, זה משהו בקבלה. עצם עיניים, התחיל לבכות. אמר לו, מה רבנו? אמר לו, זה לא עזר. אתה צריך עוד עזרה. פנה לרבי יחיא, אמר לו, אתה יחיא, יש לך גם יוד. תן לו גם אתה מהיוד שלך. אנחנו נוסיף לו, השתבח שמו לעולם היצירה. מיד עמד ואמר לו, גם היוד של רבי יחיא תעבור אליך, וניתן לך שתי אותיות יוד מעולם היצירה. ועכשיו אתה מוכן ומזומן לקבל את זה. עצם עיניים, דמה ואמר לו, ברוך תהיה. יצא משם, אמר לרבי יחיא, בבא סאלי אומר לו, זה לא יהיו לו ילדים. אמר לו, למה? אמר, הגזרה שנגזרה עליו, נגזרה עליו בדם גמור. זה אי אפשר לשנות את הגזרה. גם אם ניתן לו את כל השמות, ניתן לו את כל הברכות, נעשה לו את כל הישועות, אי אפשר לעזור לו בילדים. זה לא יהיו לו ילדים. התחיל לבכות רבי יחיא, אמר לו, אז מה עושים? אמר לו, סגולה אחת נשארה לי, יום הפורים. שיום הפורים זה יום שיכול לניסים מה שצדיקים ומה שהקדוש ברוך הוא גזר מיום בריאת העולם עליך, אתה יכול לשנות בחג ביום הפורים. קהל קדוש, ניכנס ביחד לשיעור הזה. אני יודע שאחרי השיעור הזה, אני בטוח שאף אחד פה באשדוד, נשים, גברים, אף אחד פה לא יישאר אדיש. אני בטוח שאחרי השיעור הזה, אתם תתכוננים לחג הפורים הזה, שיש אותו קצת לכל אדם בעולם. הגזמתי 70-80, ימי שנותינו בהם 70 שנה, הם בגבורות 80 שנה.
אתה אוכל פה, אוכל שם, שלוש פעמים ביום, אתה מגיע למספר 70 בשנייה, אתה עושה שקל, שתיים, 70 בשנייה, גם החיים, 70 שנה זה בשנייה עוברים. אבל 70 זה ממש מעט, יש לך 70 הזדמנויות, אני לא יודע בני כמה אתם, אבל הפורים הזה זה הזדמנות ראשונה לפחות אחרי השיעור שלי, שתהיה לכם לזכות לעשות לעצמכם ולקרוביכם ניסים, לא רק ניסים, ניסים ונפלאות.